ערב טוב, אנשים יקרים. תכף אנחנו נתחיל. אנחנו נמצאים בבית החולים וולפסון. אתם מוזמנים לשתף את הלייב הזה. אנחנו גם משתפים אותו כרגע. מוזמנים להצטרף גם כן, תצטרפו לפה. אנחנו צריכים אתכם, מי שרוצה לעזור. מוזמן לעשות את זה בברכה ואהבה. אנחנו בבית החולים וולפסון, תכף נעדכן. רוצה לספר לכם על סיטואציה שאנשים מתמודדים איתה בשוטף. אתם לא יודע גם מה הקליטה פה, אבל אנחנו נתחיל תכף. אז בגדול, הקורונה לא פסחה כמעט על אף אחד. ויש אנשים שגם ככה הם חיים מחודש לחודש. ושהם חיים מחודש לחודש, אז בעצם מכה כמו הקורונה באה ומשבשת להם את הכל. עכשיו, זה לא אנשים שחיים במותרות, וזה לא אנשים שחיים מעל הפופיק, וזה לא אנשים שהולכים במותגים, וזה לא אנשים שיש להם אייפון. מדובר על אנשים פשוטים באמת שעושים הכל כדי לשרוד את החודש. וכן, יש לנו אנשים כאלה גם שאנחנו מטפלים בהם, ותודה רבה לקרן מעודד ולחווה בן משה על הסיוע המדהים שלכם. ויש גם אנשים שהם יתומים מהורים, והם חיים די לבד בבית, ואף אחד לא בא לבקר אותם בבית חולים, ואף אחד לא באמת מתעניין ושואל מה קורה איתם, ואף אחד לא דואג לשלומם ולא רואה מה הם צריכים ואיך אפשר לעזור. וזהו, בגלל זה אנחנו פה. אני לא בא לדבר על הרווחה בעיר שלי. אני לא בא לדבר על כמה אנשים ככה נמצאים לבד, כמו שהם עכשיו אתם תראו, וכמה הם צריכים רק יחד. רק שידברו איתם, רק שיקשיבו להם, רק שיהיו איתם, רק שיהיו אם הם צריכים משהו. זו הנקודה. יש לא מעט כאלה מקרים בחולון. למזל, אותו בחור, דוד שם בדוי, שבאנו לבקר, אז הוא לא לבד, כי יש לו חברים טובים, שזה חווה, שזה אנחנו. ומה ליבי חושב על המערכות שהיו צריכות לתת מענה לאנשים האלה? יש לי הרבה מה לומר, אבל זה לא הזמן. אני אעשה את זה למטה. אבל אני פונה אליכם עכשיו, כי מי שיוכל לעזור לנו, במינימום, אז תבוא עליו הברכה. אותו אדם מדהים, שבאמת כל כך צנוע ולא מבקש כלום. הוא רוצה לשרוד. וצריך לקנות לו כסף לתרופות, שאפילו אין לו כסף לקנות תרופות לסכרת. תבינו את המצב. צריך שלם חשבון, חשמל, מים, ארנונה. אבל זה אני אתן לו לדבר, כמובן לא נצלם את הפנים שלו והכל בסדר. כרגע. ערב טוב, דוד שם בדוי לצורך העניין, מה יהיה? בסדר, לא רואים אותך, אתה יכול לדבר, הכל בסדר. מה נשמע איש יקר? שלומי ככה. קודם כל, אתה שמח שבאנו לפה? בטח. כן? איזה כיף זה, אה? אני אוהב את האנשים הטובים שזה אתה. לא, אני כלום, זה חווה, קרן. קרן. כל האנשים המדהימים, רונית, שי, כולם. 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 אני גם... הייתי כמה פעמים ועזרתי לארוז ועזרתי לדעת עם אנשים. עזוב, זה מדהים לראות שזה לא בושה לאף אחד אין תעודת ביטוח, אבל זה מדהים לראות שדווקא בקטע הזה שאתה גם כן מקבל סלי מזון, וזה בסדר, אנחנו צריכים להיות ערבים זה לזה, אתה בא ואתה עוזר לנו בסיוע, בחלוקה של הקרטונים, שזה מדהים בעיניי. בחלוקה, באריזה. נכון, ואני אגיד לך את האמת, נורא צרם לי בלב שקרן אמרה לי, תשמע, אף אחד לא מבקר אותו. כולם מפחדים מהעניין של הקורונה, אפילו בני משפחה לא באים. לא שיש לך הרבה גם, כאילו, אתה, אין לך... אחד. יש לך אחד, אין לך, אתה יתום מהורים, כאילו, אין לך הורים. לא יתום, יתום מאמא. יתום מאמא, אז אתה... עם אבא אני לא בקשר בכלל, ו... והסיטואציה כרגע שאני באמת, אני לא אשכח את זה, שבוע שעבר אתה בא ואתה אומר לי, מיקי, אין לי כסף לקנות תרופות לסכרת. כן. עכשיו אתה לא בזבזן, אתה לא רברבן, אתה באמת עובד מחודש לחודש, זה לא שאתה... אני חי מהיד אל הפה.
בדיוק, וזה מצב שהוא נתון. אני לא אחד שבא עם מותגים ויושב במסעדות. אין לך אוטו ואתה נוסע באוטובוסים. אין לי אוטו. ואני נוסע עם אוטובוסים, עם חופשי חודשי, כמה שאפשרי, או עם התנה. אז בעצם העבודות שאתה גם עושה ומנסה לעשות, שאתה מקבל בזיבות ה-3,000 שקל בחודש, מתוך זה... מנסה להחזיק את הראש מעל המים. וכרגע בעצם מה שאתה מוטרד זה זה שאתה אומר שיש לך חובות בחברת חשמל. שאני מועמד לניתוק. אוקיי. ששם החוב עומד על? קרוב ל-4,000. אוקיי, אז יש לנו חוב בחברת חשמל 4,000. יש לנו חוב בארנונה. ארנונה. מה קורה בארנונה? עכשיו, אתה לא משלם לא כי אתה לא רוצה, כי פשוט אין לך. אין לי. אין לך. אין לי מאיפה. זאת אומרת, ארנונה לא... אני חושב אם לקנות תרופות, אם לקנות משהו לבית, או לשלם את החשבונות האלה. שנייה, דקה. אומרים לי שלא שומעים פה, שנייה, דקה. שומעים או לא שומעים? שוקי. שוקי, שומעים? רגע, דקה. לא, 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 זה עליי, זה בסדר. אז אמרנו שהנושא של הארנונה גם כן, צריך לראות איך לעזור. עכשיו, זה לא שלא רוצה לשלם, אתה פשוט לא יכול, נכון? נכון. אוקיי, מה הכי חסר לך? חסר לי שמחת חיים. חסר לך שמחת חיים. אני נותן לכולם חיוך על הפנים, אני נותן לכולם שמחה, אבל אני מראה כאילו מבחוץ שאני שמח והכל, אבל מבפנים גמור רצח. ואתה גמור רצח בעצם בגלל ההטרדה הזאת שאתה יודע שהולכים לתק אותך מחשמל. אני לא יודע מה יקרה מחר, מחרתיים. ועכשיו גם בכלל עברת ניתוח ברגל, ובגלל זה גם באנו לבקר אותך. ואתה צריך גם נעל מיוחדת, שגם לזה אין לך כסף. לא, צריך עכשיו לקנות מדרסים על מנת שלא לפגוע יותר ברגל. וביטוח לאומי לא עזר? ביטוח לאומי לא נתן לי לא חל"ת, לא... וגם כשהגשתי החמרת מצב על סכרת, אמרו לי שאני רק יכול... שאובדן כושר העבודה הוא 65%. וזה לא מקנה לי, והם דחו אותי על הסף. הבנתי, זאת אומרת, אז אתה מהמשכורת שאתה בין לבין עם התקופה הזאת, אתה מנסה לשרוד, נכון? כן, אני בעצם פוטרתי מפברואר. אוקיי. שזה היה לפני הקורונה. כן. ומאותו רגע, כלום. כלום. ניגשתי עשרות מועמדויות לעבודה. וכלום ושום דבר, זה לא שאתה לא רוצה לעבוד, אתה פשוט אין עבודה. אין עבודה. ושפנית לגיא לרר, לכזה שיעזרו לך בתשלום חשמל, ארנונה, אמרו שאתה לא עומד... אמרו שאני לא עומד בקריטריונים, אולי בסבב הבא. אוקיי, ואתה יש לך חשבון דואר, נכון? כן. אוקיי, דקה. אוקיי, אז חברים, על קצה המזלג, כמו שהעברתי לכם, אני לא מחפש לייקים, אני לא צריך לייקים. לא מעניין אותי שיראו את העשייה, זה לא הנקודה. הנקודה היא לחשוף את הדברים, להציף אותם, לא לחפש אשמים עכשיו, לא איפה הם כשלו, לא איפה הרווחה, לא למה לא באים לבקר אדם שהוא לבד, לראות מה איתו ומה קורה. אז יש לו את המזל שיש אנשים טובים שבאים ודואגים, אמרתי אם זה כמו קרן, חווה, שי וכן הלאה, אבל יש כאלה שהמצב לא מהיר להם פנים. עכשיו יש כאן סיטואציה של אדם שבאמת חי מהיד לפה, ובוודאות, אין יוערה, אין ניסיון, אין פוזה. בן אדם שחי בהישרדות יומיומית. עכשיו הוא נכנס לבית חולים, הוא יצא מכאן בעזרת השם, ואני רוצה לרתום ולהרים פרויקט, לראות איך אנחנו עושים את זה, כדי לשלם לו את הארנונה, מים, חשמל, ולדאוג לו לנעליים מיוחדות בעקבות הניתוח שהוא עשה, וזהו. תרופות, אני אדאג לממן את זה במשך שנה שלמה. אז הנה, אני לקחתי על עצמי לממן תרופות לשנה שלמה, לאיש היקר הזה, לסכרת, ומי ש... אנחנו נפתח באמת תכף פרויקט כדי לעזור לאיש המקסים הזה, ורק בזכות אנשים טובים אנחנו נעשה את זה, כי זה בעצם הייעוד שלנו, וזו המטרה. אז תודה רבה לכולם, אנחנו נעדכן. יונית, את יכולה להסתכל בווידאו, תכף שאני אסגור אותו, את תוכלי לצפות בו שוב. המטרה שלנו זה לגרום לדוד שם בדוי, שהחיוך יחזור לו לפנים, ואנחנו נעשה את זה ובגדול.
לא צריכים את, את העזרה של אף רשות כזו או אחרת, כי אם הם לא פה כדי לעזור לנו, אנחנו כאחווה של אנשים טובים, שיש ביכולת שלנו לעזור, מספיק שתשתפו את הפוסט הזה, שכל אחד ייתן משהו בקטנה, אנחנו נגיע ונעזור לדוד שם בדוי, לסגור את הארנונה, את המים, את החשמל, וגם אולי נשיג תרומה לגבי נעליים מיוחדות שהוא צריך לגבל. אז תודה רבה על ההקשבה, על הצפייה. תכף אני סוגר, תשתפו את הפוסט הזה, תעשו מזה רעש, כי איפה שאנחנו נוכל לעזור, אנחנו נעזור, וכאן אנחנו נמדדים, ופה הכוח שלנו. וזהו, שיהיה לנו ערב טוב, מלא בעשייה, ותאמינו לי, הסיפוק האדיר של לעשות דבר כזה, ולקחת זכות בכלל בדבר כזה, של להציג את הדבר הזה, אל מול לראות טלוויזיה, או לעשות משהו שהוא עבל עבלים, אין לזה מחיר, וזה בא על יתואר. שתפו את הפוסט הזה, לא מחפש לייקים, לא מעניין אותי, צאו מאזור הנוחות, ושיהיה לכולם ערב טוב, מלא בשורות טובות, ואנחנו נעדכן.